אוקיי, אז 97, בגרות 97, שאלה 3. איפה אני כאן? כדי לבחון את החוק הקובע כי המתקף הכולל הפועל על הגוף שווה לשינוי בטנה של הגוף, ביצע תלמיד ניסוי. הוא דחף קרונית שמסתה M, ישר מתחילים לכתוב נתונים, M שווה ל-0.46 קילוגרם. רגע, הדחיפה ארכה זמן קצר. מה הכוונה זמן קצר? הכוח לא פעל זמן ממושך, אלא מין בום כזה, זמן קצר. וזו נע על השולחן, ראה תרשים א'. החיכוך בין השולחן לקרונית קטן. הקרונית מתנגשת בחיישן כוח שהיה מוצמד לקצה השולחן. לאחר ההתנגשות נעה הקרונית בכיוון המנוגד לכיוון תנועתה לפני ההתנגשות. במהלך ההתנגשות של הקרונית בחיישן רגע, בחיישן מדד החיישן במרווחי זמן קצרים מאוד את הכוח שהקרונית מפעילה עליו. ערכי כוח בניוטון, בניוטון כפונקציה של הזמן במילי שנייה הוזנו למחשב ובעזרת תוכנה מתאימה סורטט גרף המתאר את הגודל הכוח כפונקציה של הזמן במהלך ההתנגשות, ראה תרשים ב'. תלמיד ספר במידת הדיוק שהגרף מאפשר 138, אני מסמן את זה כ-N, 138 משבצות. עד כאן בסדר? טוב. אוקיי. זמן קצר לפני התנגשות מדד התלמיד ומצא שהקרנית עברה מרחק דלתא X של 3 סנטימטר במשך 0.09 שניות. אז זמן קצר לפני התנגשות. לפני התנגשות אני אסמן את זה ככה, דלתא X1. דלתא X1 שווה לישר להמיר את זה למטרים. 3 כפול 10 בחזקה מינוס 2 מטר במשך זמן דלתא T1 שווה 0.09 זה 9 כפול 10 מינוס 2 שניות ואז וזמן קצר לאחר תום ההתנגשות בעת תנועה בכיוון המנוגד, אני מדגיש עוד פעם, בכיוון המנוגד לכיוון התנועה לפני התנגשות, מצא התלמיד שהיא עברה מרחק דלתא X2 שהוא שווה אותם 3 סנטימטר, 10 מינוס 2 מטר, במשך דלתא T2 שהוא 0 נקודה, טוב, אם אני כבר עושה את זה בזה, זה יהיה 1.02 כפול 10 מינוס 1 שניות. או 0.1, אוקיי, ככה זה בסדר. 1. מצא על סמך התרשים ב', תרשים ב', זה הגרף שלנו, את גודל המתקף שהחיישן, רגע, שהחיישן הפעיל על הקרונית במהלך ההתנגשות. אז, נתחיל מזה. מה החיישן מודד? החיישן מודד את הכוח שהקרונית מפעילה עליו, וכרגע מבקשים למצוא את המתקף שהחיישן הפעיל על הקרונית. חיישן הפעיל על הקרונית. מה אני יודע על המתקפים האלה? מתקף שקרונית הפעיל על החיישן ומתקף שהחיישן הפעיל על הקרונית. שאלה אלייך. לא יודעת. טוב. מה זה מתקף? נתחיל מהגדרה של מתקף. J שווה לפי הגדרה, מה שמופיע בדף נוסחאות, סיגמה F כפול T או דלתא T. מסכימה? אוקיי. מה אפשר להגיד על הכוחות שקרונית מפעילה על החיישן וחיישן מפעיל על הקרונית? יפה, הם שווים בגודל, מנוגדים בכיוון לפי, נכון, לפי החוק השלישי של ניוטון. אז אני יכול להגיד, ביקשו ממני כאן למצוא את גודל המתקף. אז לפי חוק שלישי של ניוטון,
הגודל של כוח שקרונית מפעילה על החיישן והחיישן מפעיל לקרונית, הגדלים שווים. גם זמן האינטראקציה שלהם, זמן המגע, הוא שווה. לכן המתקפים שווים בגודל, מנוגדים בכיוון. אז לא אכפת לי את מי למצוא. נתחיל. אני יודע שהתלמיד ספר כאן 138 משבצות. כלומר, אני יודע שכאן יש לי 138 משבצות. בגרף של כוח כפונקציה של זמן. מה אנחנו יודעים על גרף של כוח כפונקציה של הזמן בהקשר לתנה? לא, שטח לא שווה לתנה, שטח שווה לשינוי בתנה, או איך נקרא, מה זה שינוי בתנה? מה שווה לשינוי בתנה? מתקף, כן, וזה בדיוק מה שמבקשים למצוא, גודל המתקף. כדי למצוא את גודל המתקף, במילים אחרות, אני צריך למצוא שטח של הגרף הזה. אבל ידוע לי ש-138 משבצות. אז למה שווה גודל המתקף? 138 מה? למה? מי אמר? ופה זה המכשול של השאלה. 138 משבצות, אבל מה מתקף שמייצג את כל משבצת? כדי להבין מהו מתקף שמייצג את כל משבצת, אני צריך למצוא שטח של משבצת אחת ביחידות של מתקף, בניוטון כפול שנייה. אז בואו נראה. משבצת אחת, אם אני לוקח משבצת אחת, הנה אני צייר משבצת אחת, מה יש לי, מה הגודל של המשבצת בציר ה-X? הנה, זה ציר ה-X. אז, כאן זה 2, נכון, זה 2, אבל 2 מה? מילי שניות. מה זה מילי? כפול 10 בחזקה? מינוס 3, כן. 2 כפול 10 מינוס 3 שניות. מהו גודל בציר ה-Y של משבצת 1? אחד מה? אחד ניוטון. אז שטח של משבצת אחת, שטח של משבצת אחת שווה ל-1 כפול 2 כפול 10 מינוס 3, שזה 2 כפול 10 מינוס 3 ניוטון כפול שנייה. אז זה גודל של משבצת אחת. ואז מתקף J שהוא שווה לשטח, הוא שווה למספר משבצות 138 כפול מתקף שמיוצג על ידי משבצת אחת, שזה 2 כפול 10 מינוס 3. ואז מה אנחנו מקבלים כאן? טוב, לא יודע כמה זה. 260-274, 0.274 אם אני לא טועה. ניוטון כפול שנייה. יש לך מחשבון? שתיים שבע שש? נכון, שבע שש. טוב, מורה למתמטיקה אני לא אהיה. ניוטון כפול שנייה. בסדר? אז, ברגע שאת רואה, השאלות האלה חוזרות על עצמן, ברגע שאת רואה שטח ויש לך כמות משבצות, לא לשכוח לבדוק מה המשמעות של כל המשבצת. כי סתם 138 זה משבצות, לכן כתבתי משבצות, את חייבת לבטא את זה בניוטון כפול שנייה. עד כאן? אוקיי, ב'. בלי להסתמך על תרשים ב', חשב את השינוי בתנה של הקרונית בעקבות ההתנגשות. אז אסור לי להשתמש בתרשים ב', לפי נתוני השאלה אני צריך למצוא שינוי בתנה. אני צריך למצוא את דלתא פי. איך אני יכול למצוא שינוי בתנה? שינוי בתנה, יש לי שתי דרכים למצוא שינוי בתנה. שינוי בתנה, מצד אחד זה שווה למתקף, ומצד שני זה שווה דלתא MV, נכון, דלתא MV, אני אכתוב כאן MV, פחות mv0. אוקיי, אז אמרו לא להסתמך על התרשים, אז המתקף אני לא יודע, הוא כרגע בסעיף הזה לא מתאים לי. אז אני צריך למצוא שינוי תנה דרך דלתא mv. איך אני יכול למצוא דלתא mv?
אוקיי, יש את המסה, נכון, ומהירות, איך אפשר? נכון, יפה מאוד. אז אני יכול למצוא מהירות התחלתית v, אני אכתוב כאן 2-1, שזה יהיה מתאים לאלה, אז זה יהיה mv2 פחות mv1. אז v2 הוא שווה, טוב, דלתא x2 חלקי דלתא t2, מפה נובע ש-v2 שווה, ו-v1 שווה לדלתא x1 חלקי דלתא t1, ומפה נובע ש-v1 שווה. יש לך כוח לחשב? הראשון, טוב, הראשון אני יודע, זה 0.33 מטר לשנייה, והשני, לא, זה לא 33, זה יהיה הבדל. כי בראשון זה 0.33333, 3 חלקי 9. ובשני זה... טוב, אין ברירה, אני צריך לחשב. אז 0.03 חלקי 0.102, 5 חלקי 17, 0.294 או 0.29. רגע, נכון, צודקת, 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 הפכתי. עשיתי שני, אז זה לא 0.33, זה 0.294, 294 מטר לשנייה, וזה 0.333 מטר לשנייה. אוקיי. טוב, ויש לי מסה, אז אני יכול למצוא את הדלתא פי, דלתא פי הוא שווה. למה שווה דלתא פי? mv2 מינוס mv1, נכון? וזו המלכודת השנייה. מה? או, אז החצים האלה, כמו שאת קוראת להם, וקטורים, במקרה הזה מאוד חשובים. אני הדגשתי מספר פעמים כאן שהקרונית אחרי התנגשות הינה בכיוון מנוגד. בכיוון מנוגד. מה זה אומר בכיוון מנוגד? תנע זה וקטור. לא לשכוח, תמיד. תנע, אני רוצה צבע סגול. איפה הוא? תנע זה וקטור. אז אם אנחנו עובדים עם וקטור, זה כמו שאנחנו עבדנו עם כוחות, עם תאוצות, עם כל הדברים האלה, קודם כל צריך לבחור כיוון חיובי של הציר, ואז לעבוד עם תנע כולל כיוונים. תבחרי, מהו כיוון חיובי של הציר? את רוצה ימינה, שמאלה? ימינה. אז אם זה כיוון חיובי של הציר, ואז התנע התחלתי הוא חיובי או שלילי? התחלתי. התחלתי חיובי והסופי שלילי. אז סתם כטיפ, במקרה הזה כדאי לבחור כיוון חיובי הפוך כדי שהתשובה תהיה חיובית. למרות שממש לא משנה, אני אשאיר את זה ככה. אז נתחיל. איזה צבע אני אבחר? צבע כזה. אז דלתא פי, כבר בלי וקטורים, אם בלי וקטורים אז אני עובד עם הציר, שווה תנע סופי זה 0.46 נדמה לי מסה, כפול מהירות סופית 0.294 ועם מינוס בהתחלה, כי מהירות אחרי התנגשות זה לפה, זה v2. מינוס של הנוסחה. התנע התחלתי זה 0.46 כפול 0.333. ואז אנחנו מקבלים דלתא פי. תחשבי בבקשה ותראי שזה לא אותו דבר כמו שאנחנו מצאנו. זה
זה אמור להיות קרוב, אבל לא זהה. מינוס 0.2885 יחידות של תנה? לא, זה מתקף. גם תנה נכון, אבל יחידות של תנה. תסתכלי, תנה זה M כפול V. אז זה קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה. ועכשיו אני מגיע לשאלה מוזרה. מצד אחד מתקף נמדד בניוטון כפול שנייה, ותנה נמדד בקילוגרם כפול מטר חלקי שנייה. אם מתקף שווה לשינוי תנה, אז ניוטון כפול שנייה צריך להיות שווה לקילוגרם כפול מטר חלקי שנייה. יודעת איך להוכיח את זה? למה הם שווים? לא. אוקיי, בואו נראה. הערה די חשובה, כי בדיקת יחידות יכולה להציל במבחן. מה זה ניוטון? קודם כל, יש לנו יחידות בסיסיות במכניקה, מטר, קילוגרם שנייה, MKS. איך אני יכול לבטא ניוטון דרך מטר, קילוגרם ושנייה? סיכמנו, לא יודע, תגידי לא, ואז אני אסביר. הבנתי. חוק שני של ניוטון, סיגמה F שווה ל-MA. F זה ניוטון מבחינת יחידות, מסה זה קילוגרם, ותאוצה מטר חלקי שנייה בריבוע. אז ניוטון שווה לקילוגרם כפול מטר חלקי שנייה בריבוע. עכשיו, מה זה ניוטון כפול שנייה? ניוטון כפול שנייה יחידות שווה ניוטון זה קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה בריבוע וכפול שנייה. אז שנייה ושנייה בריבוע מצטמצמים, ואנחנו מקבלים שניוטון כפול שנייה שווה לקילוגרם כפול מטר חלקי שנייה. ואת כן צודקת, אפשר לכתוב שהתנה זה ניוטון כפול שנייה, או קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה, אותו דבר בדיוק, זה אותן יחידות. טוב, אז למה אנחנו קיבלנו דבר כזה מוזר? מצד אחד, אני יודע שמתקף שווה לדבר כזה, ושינוי תנה שהוא אמור להיות שווה למתקף הוא שווה למספר אחר. קרוב אמנם, אבל לא זהה. ואז אנחנו עוברים לסעיף ג'. ציין שני גורמים אפשריים לאי דיוק בערכים שהתקבלו בניסוי זה. המתקף הכולל והשינוי תנה של הקרונית. אחד, קיים חיכוך. אפשרי, נכון. כי כתוב כאן שהחיכוך קטן. לא אפס, החיכוך קטן. רגע, איפה זה היה? קרונית, החיכוך הוא קטן. נכון. עוד. לדייק במה? בחישובים? לא. לא, לא זאת הכוונה. התשובה השנייה נמצאת כאן, באזור הזה, בנתונים. נכון. מה כתוב כאן? שהתלמיד ספר במידת דיוק שהגרף אפשר. כלומר, ה-138 זה לא איזשהו מספר מוחלט ומדויק, זה בערך. יש לי כאן חצי ושני שליש ולא יודע מה, אי אפשר לחשב את זה בצורה מדויקת. זה שתיים. אני רוצה עוד אחד, למרות שביקשו שתיים. רמז פה. לא. אוקיי, בואו נקרא כאן, תראי. זמן קצר לפני ההתנגשות וזמן קצר אחרי ההתנגשות.
אחרי תום ההתנגשות. מתי תלמיד מדד את המרחקים? הוא לא מדד אותם ממש כאן, אי אפשר למדוד מרחק ממש ברגע הפגיעה. זה בעצם קשור למה שאמרת, חיכוך. כי יכול להיות שבזמן, מרגע שהתלמיד מדד את המרחק בזמן, הקרונית המשיכה והמהירות שלה השתנתה. אז ברגע פגיעה ומיד אחרי הפגיעה, היו מהירויות אחרות. בעצם זה מה שאמרתי עם החיכוך. בסדר? טוב. ושאלה האחרונה, האם בפרק הזמן המתואר בתרשים ב' מתאפסת מהירות הקרונית? זה כבר שאלה שלא קשורה לטענה. איזושהי שאלה כללית. רמז, תסתכלי על תרשים א'. תשובה כן. אוקיי, בואו נראה. קרונית לפני התנגשות נע ימינה, נכון? ואחרי התנגשות היא נעה בכיוון המנוגד. את יכולה לתאר לעצמך נסיעה באוטו שאת נוסעת קדימה ופתאום בלי לעצור נוסעת ברוורס או להפך? לא, אין דבר כזה. כאשר גוף משנה כיוון עם כיוון של המהירות מתהפך, זאת אומרת שגוף נעצר. בזריקה אנכית למשל, אם אנחנו זורקים משהו אנכית כלפי מעלה, אז גוף עולה עולה עולה, אחר כך יורד, זה אומר שבשיא הגובה הוא נעצר. קופצים בנג'י, מהירות למטה למטה למטה, עצירה ואז חזרה. אז מהירות כן התאפסה כי מהירות הפכה את הכיוון. בסדר? טוב, סיימנו עם שאלה הזאת.